שלום וברכה מוריי ורבותיי, שוחחנו על כך שאם אתה באמת מרגיש חזק, אתה יכול לנצח את כל מי שבא אליך. אם אתה מאמין בעצמך, ביכולותיך ובכוחו של האלוקים, אתה יכול לנצח כל אדם שבא להזיק לך או לגרום לך רע. האם זה נכון רק בגשמיות או שזה נכון גם ברוחניות? שימו לב טוב, את ספר תורי זהב חיבר רבי דוד סגל, אחד מגדולי האחרונים, והוא כותב בחלק אורח חיים, סימן א', הלכה א', סעיף קטן א', את הדברים דלהלן. למה ציוו אותנו רבותינו זיכרונם לברכה, התגבר כארי? מדוע אנחנו צריכים להיות גיבורים כמו אריה? מה מיוחד בגבורתו של האריה? האם אנחנו צריכים להתאמן, לפתח שרירים, להיות חזקים יותר? מה המיוחד בגבורתו של האריה? מסביר רבנו עטורי זהב, רבי דוד סגל, את המילים דלהלן. המיוחד שבאריה הוא לא שכוחו רב יותר מכל יתר החיות. ישנן חיות עם הרבה יותר כוחות מאשר של האריה. לעומת זאת, לאריה יש פלוס אחד שהוא מספר אחד מעבר לכל החיות והבהמות בעולם. ומהו הפלוס? האריה לעולם לא יראה פנים של מפסיד. האריה לעולם לא יראה פנים של חלש. תמיד כאשר הוא יעמוד מול כל מי שיבוא מולו, הוא יראה את הפנים של המנצח, של החזק, עד שכולם יפתחו במנוסה. זה הכוח של האריה. וכותב על כך רבנו דוד סגל. זה נכון לא רק לגבי חברים שלך. זה גם נכון לגבי יצר הרע שלך. אם יצר הרע שלך רודף אותך, מנסה לנצח אותך, משכנע אותך לחפש דרכים עקלקלות, משכנע אותך לעשות שטויות, אם תעמוד מולו ותאמר לו, אני יותר חזק ממך, אני אמיץ, אני כל יכול ואני אנצח בדרך הישר, אתה באמת תנצח, וזה למרות שהוא מאש ואתה בשר ודם. יצר הרע שלך הוא כוח רוחני שמנסה להחטיא אותך. ככל שתצליח להראות לו, אפילו רק בפוזה, את הפרצוף של המנצח, תזכה ותנצח. נכון בגשמיות, ונכון גם לא פחות ברוחניות. מי שמתנהל בצורה כזו, זוכר לנצח גם את היריבים הגשמיים שלו, וגם ובעיקר את היריבים הרוחניים, ולפתח דרך ישרה, דרך סלולה, דרך של שקט ושלווה. בהצלחה רבה לכולנו. באחד, ממבחני החיים הקשים והמאתגרים ביותר, וברוכים תהיו.